נעים מאוד. קוראים לי קרל טוהם. קרל טוהם. קרל טוהם. נעים מאוד. אני דיסגרפי. ויש לי בעיות קשב וריכוז. אוקיי? כשלמדתי בברית המועצות בבית הספר, נפתרת שאני עם אגף אליכם, ולכן ביקשתי שתבוא לשם. זה בעיה, ברית המועצות וקשר לריכוז. זה לא הולך. אני מאוד מאוד אוהבת לכבד אנשים, אז אני אשמח להיות גם אתכם עין מול עין, ככה אני אראה אתכם, ככה אני אדע, הנה, יש שם פינה ריקה. את יודעת מה הסבל הכי גדול שלי היה בבית הספר ברוסיה? כשאסור לשבת על הכיסא עם הרגליים. זה היה נורא נורא קשה. גם פה יש לך. לשבת כך. זהו, אז כמו שרציתי להתחיל להגיד... גם כשאסור, אז לא עושים את זה. כשלפני הרבה הרבה שנים אני למדתי ברוסיה בבית הספר, אז ספגתי שם כמה חוקים לטוב ולרע, ואתם תחליטו. אחד מהדברים שלמדתי שם, ילד שקשה לו להקשיב בשיעור פשוט יוצא ליד מורה נעמד ואומר מה שיש לו להגיד כרגע, אם המידע שהוא בא להעביר לשכן יותר חשוב ממידע שהמרצה, המורה מעביר כרגע. אז אם אני קולטת שלמישהי ממכם או מישהו ממכם יש משהו יותר חשוב ממה שאני באתי לספר, כל אחת מוזמנת לפה, נשמע, נבין, נקשיב, ואז בשקט ושלווה נמשיך הלאה, אוקיי? אז אני בת 41, עוד מעט, אני מזל קשת, לפני 20 שנים, בנובמבר 20 שנים, עליתי מברית המועצות, מארץ שהיא במקור מוסלמית מאוזבקיסטן, אז אני גדלתי במשפחה יהודית, מסורתית, וכל החגים ומנהגים, בארץ שהיא מוסלמית, בתוך התרבות הרוסית, קלאסית, ותמיד נשאפתי למזרח עם כל הידע שלו, רוחנית, ועם כל מה שיכול לבוא משם אלינו בשביל להצמיח אותנו. ובסוף התגלגלתי לארץ ישראל, שזה תערובת בעיניי, זו תערובת מדהימה של כל התרבויות וכל הדתות וכל העדות וכל הדעות, וזה ממש ממש מדהים בעיניי, כי ברגע שאתם נמצאים במקום שיש הכל מהכל, גם היכולת שלכם לתת היא הרבה יותר גדולה, כי בכל אחד מאיתנו יש, כמו בתמונה הזאת שאני רוצה להציג לכם, אני רוצה להקריא, רק עכשיו, כמו תורות, בסדר? אני רוצה להציג לכם. ככה רואים משהו? פחות או יותר, רואים כדור. אני מצטעת, אני לא הבאתי את טראומה קשת, הוא מספיק. משהו, לייזר, משהו, למישהו יש? לא, אז את לפחות, מישהו למשהו, שלי. את ואימא, את זה, אופ, נדר. תודה. אוקיי, אז תראו. חייתי להגיד, נגיד שכל אחד מאיתנו, יש הכל מהכל, יש הרבה מה לתת ולהר. ולהציג. אתם יודעות מה זה? כדור. יש בזה משהו? אם אנחנו נסתכל יותר לעומק, מה אנחנו רואים בתוך כדור? חבים.
שרים. שרים. זה נראה נגן, זה מצלם אותה. לא, מי שזה מצלם אותה. זה מי שפוכה. אה, אני מגיעה את זה. ברע, למי שזה נראה פרח, באמת, באמת, זה נקרא פרח החיים. זה סמל. זה סמל הכי עתיק. תפסיקי להפריע. בנות, עכשיו שאנחנו בתחילת היכרות או בתחילת המסע שלנו, בואו נעשה שלכולם יהיה נוח. מי לא רואה, מי לא שומע, תתרגלו. אנחנו, אם אפשר ליהנות, בשביל מה לסבול, נכון? יופי, אז תתרגלו לכם, שיהיה לכם כיף, שיהיה לכם נוח, שכולם תשמעו, שכולם תשמעו. לא משהו שתלוי בנו. אני נהיה. אם פשוט האור, אז אין מה להתווכח עם האור, אבל הנה יש מה לעשות. כן, עוזר, עוזר שחר, את האטומה יותר אולי. אם אנחנו נשים קצת צבע פה, מה יקרה?
זה לא שטוח, תדמיינו לכם שזה כדור. הכל קשור להכל, אין לזה התחלה ואין לזה סוף. וזה שאת היום מלמדת איזשהו ילד בכיתה א', איך הוא צריך לפנות למורה, אם הוא באמת רוצה להגיד משהו, אולי זה יעזור אחר כך לארץ ישראל למנוע איזושהי מלחמה בעוד 30 שנים, כי הוא יגדל, והוא יהיה נציג של המדינה באיזושהי מדינה אחרת, ובזכותך נמנע המלחמה. יכול להיות. יכול להיות, הכל יכול להיות. ויכול להיות גם זה שעכשיו בסוריה הם הורגים אחד את השני, יכול להיות שאני אשמה. יכול להיות שלפני אלוהים יודע כמה שנים שגרתי בכלל במדינה אחרת ובגן הילדים דחפתי איזשהו ילד קטן, אולי הילד הזה הוא היה הבן של איזשהו נציג של סוריה בברית המועצות, וזה גרם לו לטראומה רגשית, והילד הזה גדל עם הרבה שנאה וכעס, ועכשיו רוצה להרוג כל מי שלא חושב כמוהו. יכול להיות? כמוהו. אוריאנה, מצאת אותו? אני לא חושבת שמשמעת זה חלק מהפחד, אני חושבת שמשמעת זה חלק מכיבוד הדדי. בסך הכל זה לטובתכם. אם אתם במשמעת פנימית תשבו ותקשיבו למה שיש לי להגיד, תפיקו מזה יותר. כי מה שיש לכם להגיד, אתם יודעות. מה שיש לי להגיד, אתם לא יודעות. לא אני מעוניינת בכם כרגע. כרגע אתם מעוניינות בי. העניין שלי הוא הרבה יותר נסגר, יותר חזק. כי מה שאני אספר לכם עכשיו אני יודעת, אבל אני לא יודעת למי אתם תעבירו את מה שתקבלו ממני. ואני בתקווה רבה שאם תדעו לקבל את המקסימום שיש לי לתת, תדעו להעביר את זה יותר טוב. תדעו להעביר את זה יותר טוב, ילדים או תלמידים או חברים שלכם, יוכלו לקנות את זה יותר טוב. ואז בעוד 20 שנים אני ארגוש איזשהו מישהו ואוגיד לי, תשמעי, כשלמדתי בבית הספר לפני 20 שנים, מורה הסבירה לי על פרח החיים וזה עשה לי מהפך, ומאז אני לא מעיד לעשות שום מעשה רע, כי אני יודע שזה יחזור אליי. אני יודעת מי זה המורה הזאת. זה בזכותי. אנחנו נפגעות ונפגעים וכועסות וכועסים ושופכים את הכעס שלנו על מישהו שלא אשם בשום דבר. אפקט הפרפר. אתם מכירות מה זה? הנפנוף של הכנפיים של פרפר באוסטרליה גורם לטורנדו בהוואי. אז פחות או יותר הבנתם מי אני. אני עוסקת...
כבר עובר, נכון, וכשאני נכנסתי לבית הספר שלכם, דבר ראשון שאני ראיתי, את מלא פרפרים בכניסה, ואני שאלתי את שירה, האם היא יודעת מה המשמעות של הסמל של פרפר, או שהיא ככה סתם שמה אותו שם? היא כמובן יודעת, כי שום דבר לא עושה סתם, איפה? אני לא שמתי אותה. אז מי שם אותם שם? לא, כי באמת, ההתגלמות של הפרפר זה השינוי המדהים שאנחנו עוברות, עוברים במשך כל החיים שלנו מזחל שממש לא נחמד והורס את הפרח לפרפר שבלי פרפר הזה הפרח לא יכול לחיות, פשוט לא יהיה, הצלצאים שלו לא יהיו, אם לא יבוא פרפר ולא יביא את האבקה מהאבקנים לאבקנים, נכון? אז הכל קשור פה בחיים, הפרפר שהוא הסימן של השינוי, הדרך החיים. אז אני זאת שפעם הייתי זחל, שהתחלתי ללמוד בבית הספר, נורא מסכנה, ילדה קטנה, חולה, בכל המחלות אפשריות ובלתי אפשריות, ומתוך 10 שנים של הלימודים, 5 שנים סך הכל ביליתי בבית, הייתי כל הזמן חולה, וגם הייתה לי דיסלקסיה, יש לי דיסלקסיה שברוסיה לא ידעו שבכלל כזה דבר קיים, אז אני הייתי סתם מתורגלת אחת, שעד גיל 12 לא ידעה לכתוב ולקרוא, ואז עשיתי כל מיני קורסים, כי עדיין הייתי תלמידה מצטיינת, בכיתה, אחד מהזיכרונות שלי הכי מצחיקים, שבכיתה א', אתם יודעות, אתם יודעים, הדיסלקטים יש להם זיכרון מומנטלי, זיכרון קצר מאוד טוב. אז כשהייתי צריך לקרוא, אני ביקשתי מחברה שלי שידעה לקרוא מצוין, שלפני שיעור היא תקריא לי את הטקסט, ואז אני ישבתי בשולחן ראשון, והייתי מרימה יד לתוך האף של המורה ומסתכלת לי בעיניים כאלו שאני רוצה לקרוא, והייתה מזמינה אותי. אני הייתי קוראת את הפרק הראשון, הייתי עושה את עצמי ממש קוראת, אבל בעצם דקלמתי, כי זכרתי בעל פה. והפעם המורה שלי כל כך התלהבה מקריאה שלי, אמרה, טוב, את קוראת כל כך מדהים, תמשיכי. ואני התפרצתי בבכי, כי לימדו אותי בבית שלשקר זה דבר הכי נוראי, אבל לא הייתה לי ברירה אחרת, כי אני פשוט ראיתי את כל האותיות האלו בורחות לכל הכיוונים, וחשבתי שלכולם זה ככה. לא חשבתי שאחרים רואים אחר. ופשוט חשבתי שאני סתם מטומטמת, אחרים יודעים לתפוס את האותיות ולחבר אותם יחד, ואני לא הצלחתי לתפוס אותם, כמו ג'וקים לפינות. אז פרצתי בבכי, והמורה שלי לא הצליחה להוציא ממני למה אני בוכה, כדי כך שהתקשרו לסבתא שתבוא לקחת אותי הביתה, כי הייתי פשוט בהיסטריה מוחלטת, ואחר כך הייתי חודש חולה. לא יכולתי ללכת לבית הספר מרוב בושה, כי שיקרתי. אז, אבל שם פשוט לא ידעו מה זה דיסלקציה, ואני חושבת שזה לטובתי, כי בעקבות זה, אני לימדתי א' להתגבר על הקשיים, ב' לא, אתה בסדר, את לא בכוונה, על מה סליחה, הוא פחות ברפח. שכחתי ששמתי את זה. אז זה לטובתי, כי למדתי להתגבר על הקשיים, למדתי לאלתר כל מיני דברים אפשריים ובלתי אפשריים, בשביל עדיין לקלוט את הידע ולהצליח, פשוט תחשבו, לא היה לי כל כך חשוב באמת להצליח בלימודים, תודה רבה לאימא שלי, כי בנושא הזה אני חושבת שפשוט הצילה אותי, היא אמרה לי, תשמעי, זה ממש לא חשוב מה אחרים חושבים עלייך. אם את לומדת טוב, אם את לומדת רע, אם את מצליחה, אם את לא מצליחה, מה שחשוב זה דין וחשבון שאת נותנת לעצמך. אם את, עם המוסר שלך, ומי שאת שלמה, זה בסדר. אם לא, תעמדי קשה ותהיה שלמה. וזה אמרה לי לפני שאני הלכתי לכיתה א', וממש הצילה אותי, וגם עם הדיסלקסיה היא הצילה אותי שאחרי 3-4 שנים שנעשה ברור
שאיך שלא יקללו אותי ואיך שלא יצ'פרו אותי ומה שלא יגידו לי, אני פשוט לא מצליחה לקרוא ולא מצליחה לכתוב בלי שגיאות. אז אמא שלי אמרה, את יודעת מה? אני עכשיו נזכרתי שהיה משורר רוסי מאוד מפורסם, ומן הסתם זה היה משורר הכי אהוב עליי, שהוא גם היה כזה כמו מוזר, גם היה כותב עם שגיאות, ויחד עם זה הוא היה פרופסור לספרות רוסית. אז אם לא היה מותר, גם לא מותר. הוא היה אומר על עצמו שאני כזה גאון שמותר להיות קצת אידיוט. אימדתי את זה, אז הייתי אומרת לכל המותר, אני כותבת עם שגיאות, אני כזאת גאונית וכל דבר אחר שמותר להיות קצת אידיוט. אז את הצ'ופרים האלה שקיבלתי בעדות, מאמא שלי, אני חושבת שזה ממש הציל אותי והתחיל לבנות אותי כמו שאני. קיבלתי גם הרבה דברים אחרים שהם גם עזרו לי ממקום אחר, עזרו לי להתגבר על כל מיני פחדים שנוצרו מהמשפחה ומהסביבה. עזרו לי לדעת מה זה סבל בשביל לגדול ולצמוח מהסבל הזה. למשל, במשפחה שלנו לא היה מקובל לחבק, לא היה מקובל לנשק, לא היה מקובל להגיד מחמאות, לא היה מקובל להגיד אפילו אני אוהבת אותך. זה לא היה מקובל. אז כשעליתי לארץ והתחלתי לעבוד פה בגן ילדים בתור עוזרת גננת, אז הייתי מכריחה את עצמי לחבק את הילד, לא הייתי בכלל מבינה איך מטפלות אחרות עושות את זה. זה היה הזוי בשבילי. אבל זה נתן לי המון חומר והמון אפשרות להבין את הקשיים של הרבה אנשים שהם אטומים וסגורים ברגשות שלהם. ועוד דבר חשוב שאני רוצה להגיד לכם על עצמי, אני לא נשואה מתוך בחירה, לא בניתי משפחה מתוך בחירה, אין לי ילדים מתוך בחירה, ואת הבחירה הזאת עשיתי בגיל 9. בגיל 9 אני אמרתי לעצמי, א', שאני אהיה מורה בכיתות הנמוכות, ולכן בשביל להיות מורה טובה אני צריכה לזכור לא מה ילד עושה ומה הוא חושב כשהוא בגיל הרך, אלא למה הוא עושה וחושב ככה, כי זה יעזור לי כשאני אגדל להבין את המוטיבציה של הילדים. כי אני ראיתי שרוב הטעויות שמורים עושים, הם עושים, גם הורים, הם עושים כי הם לא זוכרים למה הם בגיל כזה עשו מעשים כאלה או אחרים. הם רק זוכרים שהם עשו, הם יודעים שזה היה לא נכון, אבל הם לא יודעים למה. ואם אני עכשיו בגיל 9 אכריח את עצמי לזכור את המוטיבציה, אז אני אדע כשאני אגדל להיות מורה טובה. אני אדע להבין את המסיבות שמניעות את הילדים בטעויות שהם עושים, ואז אני אדע לדבר איתם בשפה שלהם. וההחלטה השנייה שקיבלתי הייתה כזאת, אני אמרתי לעצמי שעד שאני לא אדע בדיוק איך לחנך את הילד, אני לא מתחתנת ולא מביאה ילדים לעולם. כי אני ראיתי שאיך שמחנכים אותי זה לא נכון. אני ראיתי שאיך שמחנכים ילדים סביבי זה לא נכון. ואמרתי, אני אחפש את המתכון הנכון. ולקח לי הרבה מאוד שנים למצוא את המתכון, ואני חושבת שמצאתי. אבל אז כשמצאתי מתכון, כבר לא עניין אותי להביא ילדים משלי. כי אני הבנתי שחלק מהמתכון זה להיות אימא, פול טיים ג'וב, 15 שנים. ולי היה יותר חשוב, ברגע שמצאתי מתכון, להיות בפול טיים ג'וב, מורה, מרצה, רגע, כל השאלות שיש לכם, בבקשה לרשום, ותשאלו אחר כך, או שתקשיבו, סביר להניח שאני אענה לשאלות. כן. מה יש לך להגיד? שאלתי אותה אם אני מפריעה לה, כי נשארתי לחסה. אם את מפריעה, אתה אומרת לך? אני מסתירה לי. נכון, אתה אומרת לך? כנראה. יופי. אוקיי.
שמצאתי מתכון, הבנתי שהרבה יותר חשוב לי להעביר את מה שמצאתי להרבה הרבה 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 אנשים, וזה יעשה אותם מאושרים, וזה יעשה את הילדים שלהם מאושרים, ואני אהיה מאושרת מזה שהם מאושרים. זה נעשה לי הרבה יותר חשוב מלבנות משהו קטן משלי. כל השאלות תרשמו, אני אגיד מתי יש זמן לשאלות, אוקיי? אז ברגע שמצאתי מתכון, וברגע שגם בדרך החיפושים שלי, במסע שלי, הבנתי שהרבה יותר חשוב ללמד ולחנך הורים ולא את הילדים קטנים, אז בחרתי בדרך אחרת, גם נגיד זה... היקום עזר לי לפעור בדרך אחרת, כי כשכמה פעמים ניסיתי להיות מורה, זה פשוט לא הלך, מסיבות לא קשורות אליי. היקום היה דוחף אותי ללכת ולהיות מטפלת ומלמדת ומרצה למבוגרים. אני באמת ראיתי, כשיש בעיה לילד, צריך לטפל באמא, באבא ובמורה, אם ילד כבר בבית הספר או במחנכת, אם ילד בגן הילדים. כי ילדים ברגע שהם נולדים, הם כולם מחוברים לידע היקומי. עכשיו לראות משהו באור כזה, נגיד ככה, את זו הפלנטה שלנו, אז אתם מכירות את המקום הזה, הרך. הקוטב של הגולגולת של התינוק שהוא רך, שהוא נולד, נכון, תודה, מרפס, למה ככה? לפלנטה שלנו, בקוטב הצפוני, גם יש כזה מרפס. וברגע שתינוק נולד, הוא מחובר לכל הידע מינו או ספירה של פלנטה, זורם לשם אליו ישירות. ולכן אם אתם מתחילים, אם הילד מגיל אפס, לדבר בשפה ברורה, נכונה, יפה ועשירה, ולא אוטי, מוטי, פוטי, אז בגיל שתיים הוא ידבר כמו ש... לחברים שלי יש ילדה, שעוד מאז שהייתה בבטן, אמא הייתה מקריאה בכל רם ספרים למבוגרים, בכוונה. והייתה רואה כל מיני סרטים בנשנל ג'אוגרפיק, גם בכל רם, לא באותיות, על מדע וטבע, אז הילדה הזאת, בת שנתיים, חודשיים, מספרת. אוקיי? אני מפריעה פה למישהו? לא מופיע, יופי. אז הילדה הזאת בת שנתיים וחודשיים מספרת. כשאני הגעתי לכאן, לעולם שלנו, הגעתי ממין כזה נהר. כשהייתי צריך לבוא לפה,
אמרו לי, זה יהיה אבא שלך משה. אמרתי בסדר, שיהיה. ואמרו לי, הוא יהיה הדוד שלך חיים. אמרתי, יש, הפעם הוא יהיה דוד שלי. מה ילד הזה זכר? הוא זכר? לא. לא. לפני שאני באתי לפה, אמרו לי, לפני שאני באתי לפה, הוא לא זוכר את הגלגול, הוא גם זוכר את חדר המתנה הזו, בין הרגע שנשמה מסיימת את הלימודים שלה איפשהו שם בזוהר הכחול הזה, ומתכוננת לרדת לפה. ילדה אחרת, בת 10 וקצת, אמא שלה הביאה אותה אליי. תראו, אני עכשיו מדברת על הדברים שאני לא נמצאת. וסביר להניע שגם הילדים האלו, שהם לא ילדים של איזה שהם רוחניקים במיוחד, ובעיקר זהו בגיל 2 וחודשיים, הם לא המציאו את הדברים האלה. אני מספרת לכם עדויות. לאן אתם יקחו את העדויות האלה? זה עניין שלכם. אני מספרת לכם עכשיו בהתחלה של האינטראקציה שלנו רק מסיבה אחת. אני רוצה שתהיה לנו שפה משותפת. עכשיו, זו שפה שאני מדברת בה. אני מאמינה ויודעת וזוכרת שלא, שיש נשמה שהיא חיה בתוך הגוף, שהיא יכולה לצאת מהגוף, שהיא עוברת את הגלגולים והסיפורים שלה, שהיא חווה את החוויות שלה, והרבה פעמים בחיים האלו אנחנו חיים על פי חוויות שחווינו פעם. זה השפה שלי, וזה העולם שלי, וזה בסדר גמור אם מישהו נמכן מאיזושהי סיבה כרגע לא מקבל את זה. זה בסדר. אני לא באתי לפה להתווכח. אני גם לא באתי להוכיח שום דבר, כי אין לזה זמן ואין לזה צורך, וזה גם בלתי אפשרי. אז אם למישהו קשה, לא מעניין, לא מתאים כרגע לדבר איתי בשפה שלי, זה בסדר גמור. אתם חופשיים לצאת, אתם חופשיים לא להיות פה כרגע. זה לא עניין של פגיעה, זה לא עניין של הכרחה. אני פשוט רוצה שיהיה לנו יותר קל להבין אחד את השנייה, אחד את השני. אז למי שזה לא מדבר, למי שזה לא שפה שלו, זה בסדר גמור. תרגישו בנוח. מי שרוצה לצאת עכשיו? לא. אז מי שלא, מי שנשאר פה, ויש לכם הרבה שאלות, אני מבינה, כי אני מדברת על הדברים שאתם אולי לא שמעתם, אולי שמעתם חלקי, ובכל מצב זה מעורר לכם דעות משלכם. חכו, המרצה שלי באוניברסיטה, המרצה לפילוסופיה, בן הסתם גם יש לי תור שני, במחשבים, אפרופו. מחשבים. אבל במקשור כרגע, אני מטפלת הוליסטית כבר 27 שנים. אז תור ראשון? אז? תור שני? תור ראשון ותור שני במחשבים. אז המורצה שלנו לפילוסופיה באוניברסיטה היה אומר, כדאי לכם להקשיב את הפנן, את מי שנמצא מולכם בדוסייה, כדאי לכם להקשיב לו עד הסוף, כי או שאתם תבינו על מה הוא מדבר ואז לא יהיה לכם שאלות, או שאתם תבינו שהוא מדבר שטויות, ואז גם לא יהיה לכם שאלות. או שאתם תקבלו תשובות על השאלות שלכם תוך כדי שתקשיבו עד הסוף. אם לא זה ולא זה ולא זה לא קרה, אז תשאלו. Okay? אז אני חוזרת למה שרציתי להגיד. הדוגמה האחרונה של הילדה, בת 11, שאני פגשת אותה בעקבות כך שאמא שלה הביאה אותה אליי לטיפול. בעצם הם באו לטיפול זוגי, אפשר להגיד. כי מרגע שהילדה הזאת הייתה תינוקת קטנה, כל הזמן היו ויכוחים וכעסים וסכסוכים בינה ובין אמא שלה ברמה קטסטרופלית. יש שם עוד ילדה יותר קטנה, ובינה ובין אמא הכל בסדר, אבל בין הילדה הזאת ואמא, קטסטרופה. עכשיו שתבינו, אמא יש את הסכנה.
עסקים, אבא איש עסקים. על מה שמדברים בבית זה אולי על בורסה, אבל כמובן לא על מדיטציות ולא על גלגולי נשמות. אז אני דיברתי עם ילדה, בהתחלה דיברתי עם אמא, אמא סיפרה לי שילדה צלנית ברמות על, למרות שילדה מצליחה בבית הספר, היא המנהיגה בכיתה, היא לומדת בכלל ככה בלי להתאמץ, אבל בבית היא פשוט צלנית ברמות על. אי אפשר להזין אותה בלי צרחות וצעקות ועונש, פשוט בלתי אפשרי. והיא ממש בכתה. כשאמא יצאה אני הזמנתי ילדה לחדר והילדה אמרה, אני ראיתי אמא בוכה, אני חושבת שאני לא אוהבת אותה. ואני אמרתי, נו, ומה באמת? לא, אני אוהבת אותה מאוד. אני שאלתי אותה, אוקיי, אבל מה זה הקטסטרופה שיש לכם שם בבית? אז היא גם אמרה, כן, אני יודעת, אני יודעת שיש לנו בעיות. מההתחלה ידעתי. אמרתי, מה זה מההתחלה? אז מה הילדה אומרת לי? אני בחרתי בכוונה באמא כזאת. יופי, למה בחר? כי היא עוזרת לי לפתור את הבעיה שאני סוחבת איתי כבר הרבה גלגולים. יופי, מה הבעיה? אני נורא עצלנית. אני רוצה לעשות דברים, אבל אין לי כוח רצון, אז אני חיפשתי לי אמא שבכוח תכריח אותי לעשות דברים שאני רוצה לעשות. אני חיפשתי לי אימא שבכוח תכריח אותי לעשות דברים שאני רוצה לעשות. זאת אומרת שכל הילדים האלה שסיפרתי לכם עליהם, הם עדים לדבר חשוב ביותר. כשאנחנו באים לפה, אנחנו בוחרים אצל מי להיוולד. כשאנחנו רואים ילד במשפחה קשה, אנחנו יואו, מסכן, כמה קשה לו, זה כל כך לא הוגן, זה כל כך לא פייר. אבל זה לא. הנשמה הזאת שנמצאת כרגע בתוך הגוף הזה קטן, בחרה לעצמה את בית הספר הזה. ורק היא יודעת למה. כל הילדים שעכשיו לומדים בבית הספר שלכם הם לא סתם פה. והמפגשים שלכם עם הילדים האלו לא סתם המפגשים. באודו, בפילוסופיה הודית יש משפט מדהים שאתם כולכם תאהבו. המשפט הוא כזה: אף אחד הוא לא חבר שלי, אף אחד הוא לא אויב שלי, כל אחד הוא מי בשבילי? רעיונות? לא. נכון. כל אחד הוא מורה שלי. כל אחד הוא המורה שלי. אז עכשיו במשחק הזה של החיים, מה? נכון, מכל מלמדה השכלתי. נכון, נכון. ממש ככה, ממש ככה. אז בכל רגע ורגע במשחק החיים הזה, אתם משחקים תרגיל של מורים מורות, והתלמידים שלכם משחקים תפקיד של תלמידים, אבל באמת הם גם מורים. הם גם מורים, ואתם גם תלמידים, וצריכים כל הזמן לספור את המשחק הזה, כל שנייה ושנייה. ובאמת, באמת, מישהו פעם אמר, העולם זה תיאטרון, העולם זה משחק. כולנו שחקנים, אבל אני חושבת שהפירוש היותר עמוק, בכל פירוש שאני מכניסה לתוך האמירה הזאת, כל הדברים שאנחנו לוקחים אותם כל כך קשה, כל כך ברצינות, ובאומס ומאמץ כל כך גדול, בסך הכל משחק. אנחנו בחרנו בתפקיד, הוא בחר בתפקיד, אנחנו משחקים. אבל שום דבר לא מתחיל פה, ושום דבר לא נגמר פה. והכל יחזור, והכל יתחדש, ושוב, והכל... כל העולם כולו, יש שם מאוד. נכון, מאיפה לאיפה? מאיפה לאיפה? לעולם הזה, לעולם הבא. אז לא, אז לא.
אין עולם הזה ואין עולם הבא. סיימת. כי אנחנו זוכרים, אין עולם הזה ואין עולם הבא. כי אנחנו זוכרים שכל העולמות האלו זה בעצם עולם אחד כולו. אז כל העולם כולו הוא גשר צר מאוד. לא. כשאני מסתכלת עליי, או עליו, או עליך, אם אתה... האדם הזה הוא אחר, הוא לא כמוני, קשה לי מאוד להבין אותו. הוא אחר, הוא לא חושב כמוני, הדעות שלו הן לא כמו שלי. תסתכל עליי גם כך, אומר, מה זה? איך אני יכולה בכל זאת להבין אותו? כי אם הוא מורה שלי, מה התפקיד שלי כתלמידה? להבין אותו. ואם אני מורה שלו, מה התפקיד שלו כתלמיד? להבין אותי, אחרי בשביל מה נפגשתי. אז איך קל לי להבין אותו? כשאני מסתכלת עליו ואומרת הוא אחר, קשה לי. אבל אם, כמו שיובל דור, לאדם מדהים, פעם לימד אותי, אם אנחנו לוקחים מילה אחר, ומחליפים אותיות, מה יוצא לנו? אבל אני מעדיפה ממילה אחר לבנות מילה אורח. אם הבן אדם הזה הוא לא אחר, הוא אורח בחיים שלי, איך אנחנו מתייחסים לאורחים בבית שלנו? נכון, אנחנו פותחים את הבית, אנחנו דואגים שיהיו להם במוח. אם הם רצויים או לא. גם אם הם לא רצויים. גם אם לא, אתם תביאו אותם. אנחנו מנומסים. אפילו מורה לא רצוי. אז אנחנו מתייחסים יותר. תגלי את זה, זה בסדר. אם לא מתייחסים יותר, אנחנו מפסים להיות בורח. אם לא להיכנס. אז הוא בורח. כבר נכנס. אפילו אם אנחנו רוצים שהוא יוצא. מה למדת את זה עם השם? אפילו אם אנחנו רוצים שאורח יצא מהבית, מה אנחנו עושים? אבל מסתכלים על השעון, לא מתחצפים עליהם, לא מתחצפים עליהם. אז אנחנו מחליפים אותיות במילה אחר, יוצא לנו אורח. עכשיו, שאורח יוכל לעבור משם לתוך הבית שלי, ובינינו יש תהום. והתהום הזה זה חוסר הבנה. כי אנחנו לא מדברים באותה שפה, וזה מה שאני עכשיו מנסה לעשות בינינו, שנוכל לדבר באותה שפה. אז מה הגשר שאני יכולה לבנות בין האורח שלי וביני, שאוכל לעבור מהתהום? מהו הגשר? לוקחים אותיות, מחליפים אותיות, מה יצא לנו? רגש. נכון. אני טובה. נכון. אז לא בלערך. אז אנחנו... הלו, אילה, מה זה אילה? אני מוסיפים לאחר. אם אנחנו רוצים שאחר יהפוך להיות אורח, אז אנחנו צריכים בתור גשר לבנות בינינו רגש, רגש של אמפתיה, של אכפתיות, נכון? כי אם אני פה עם הפחדים שלי שהוא יפגע בי, והוא שם עם הפחדים שלו שאני אפגע בו, אז זה לא רגש, זה האינסטינקט. ורגש זה תמיד משהו שפותח לנטל, נכון? יש רק רגש אחד, האהבה. עם האהבה אין לכם מה לעשות, או שהיא נוצרת או שלא. זה רגש, כל השאר זה אמוציות. ואז דרך הגשר צר מאוד של הרגש, שכל העולם כולו הוא גשר של הרגש ביני ובינך. את יכולה לבוא אליי, ואני יכולה לבוא אליי. ואז תראה לנו שפה משותפת. פרשנות יפה. זה לא אני, זה המורים שלי. בחיים שלי אני, כשהייתי ילדה קטנה, אני נורא קינאתי קינאת סופרים בדוד שלי, שהיה לו מלא חברים מדהימים, חכמים, משכילים. ואני התפללתי בתור ילדה ממש קטנה, ש...
שזה מה שאני רוצה בחיים. לא רוצה להיות מפורסמת, לא רוצה כסף, לא רוצה בית, לא רוצה שום דבר. אני רוצה שסביבי יהיו אנשים מעניינים. ממש בתור ילדה חמש התחלתי להתפלל. וכך קרה בחיים שלי. אני הייתי מוקפת ומוקפת עד עכשיו במורים מדהימים. כל מה שאני באתי לכם להעביר זה לא אני. וזה לא ממני, זה רק דרכי. ואני מאוד מודה למורים שהיו לכל החיים, ומילים שלהם אני מעבירה לכם עכשיו. אז זאת אני, זו הדרך שלי. עשינו קצת היכרות. עכשיו בואו נגיע בעצם לתוכן של הנושא, ואם יש כרגע איזשהם שאלות, עכשיו. יש שאלות? אין שאלות. אז לי יש רק בקשה אחת, אפשר בקשה את השעון שלך, כי אם לא עוצרים אותי, אני יכולה לדבר גם חמש. זה נעים נכון מול למעלה. זהו, מצוין, תודה רבה. פעם וחצי אנחנו לא עושים. כי פשוט אם לא עוצרים אותי בזמן, אז אני יכולה למשך את זה. למה את זוכרת? תודה רבה. טוב. אז... דרך אגב, האמה היוזקית אומרת שהנשמה יורדת לעולם עם כל הידע, ואז יורד מלאף ועושה לתינוק. ככה, וזה יש לכם את האור הזה, וזה בחיים לא את ה... זה לא רק יחדה יהודית. לא שמעתי מוכר, כל רם. לא שמעתי, לא הקשבתי. אני לא שומעת איתה. תגידי בכל רם עכשיו. לא, לא, זה לא מיותר. זה לא מיותר, זה חשוב. בנות, תכבדו אחת את השנייה, בבקשה. כן, אז נשמה מגיעה לעולם, ותינוק נולד, ונולד עם כל הידע. נכון. ואז יורד מלאך ועושה לו כך, בגלל זה יש לך כזה... מה קרה עם הידע? ואז זה נמחר. ואז הוא צריך ללמוד את הכל מאף אחד. שבשנים האחרונות, בוא נגיד, ב-8-9 שנים האחרונות, יש שינוי עצום ביכולת קליטה בהתפתחות של הילדים ובהתנהגות שלהם. כן. נכון? כן. מה כן? מה כן? מה כן? מה פתאום? סליחה? יש שני דעות, בבקשה. סליחה? כן, בבקשה, תגידי. אני לא פחות מרגישה. ודאי שזה לטוב. רגע, בנות, בואו נלמד משהו שאתם מלמדות את התלמידים שלכם. לכבד אחד את השנייה. אחת מדברת, השאר מחשבות. מי שאתה רתונה, השאר מחשבות. בבקשה. אני לפחות חובה בשנים האחרונות יותר קושי, לא יותר הטבה, אלא יותר קושי, בקטע של הלמידה בכיתה, בקטע של ההפנמה. אני, לדוגמה, אם פעם היו שניים, שלושה ילדים עם בעיות קשר בכיתה, היום אני חושבת ששליש מהילדים עם בעיות קשר בכיתה. זאת אומרת, אישים פעם, היום אני צריכה להשתמש באסטרטגיות, בואו נגדיר את זה ככה, שונות ממה שהשתמשתי לפני 15 שנה. וטוב שכך. מה? וטוב שכך. ברור שטוב שכך. אבל זה לא באשמת הילדים אופיר, מהסיבה... רגע, למי תחצים, קרינה? אני לא תגידי את הקולה באף אחד. סליחה, שנייה. בנות, בואו שיהיה לנו יותר קל, אנחנו נעשה ככה. זה לא אולם של תשתמדים, זה אולם... רגע, אני רוצה לעזור לך. אוקיי, זה לא כנגדם, זה בשבילך. אז זה לא עולם של הוויכוחים, זה עולם של הצגת דעות. ואני כרגע עליי התפקיד של המנצחת באורקסטרה שלכם. אז כשאני מבקשת ממישהו לדבר, הוא מדבר, ואני מבקשת מאחרים לשתוק, אתם שותקות לא כי לא חשוב למה יש לכם להגיד, אלא כי ככה יותר נבין אחת את השנייה. אוקיי? בבקשה תמשיכי. אז אני לא תולה, אני לא אומרת שאני תולה את הקולר בילד, או אני תולה את הקולר בהורה, אני לא יודעת,
בתבונה, באוויר, ואני לא יודעת מה. אבל אם אמרנו שאנחנו מדברים על הוכחות, או אם דיברנו על תמונת מצב, אז היום יש יותר בעיות קשב בכיתה. היום אנחנו רואים יותר ילדים בספקטרום של האוטיזם שנמצאים בכיתות הרגילות. לכן זה שונה. בשנים האחרונות ההתנהלות בכיתה היא קצת שונה. ולא פעם אנחנו מוצאות את עצמנו פה בכיתה, בחדר המורים, ואומרים ככה, שיותר קשה לנו. תודה רבה. ואני חושבת שרובכם מסכימות, משהו השתנה במקור באינטראקציה בין ילד, בין רוב הילדים, במערכת לימודים. לטוב או לרע תכף נבין, אבל משהו השתנה במקור. ואני, כאחת כזאת, שלפני 36 שנים, חוויתי את הקושי ביני ובין מערכת, ואני הייתי כזאת אחת בכיתה. אני רואה שעכשיו יש, כמו שאת אומרת, 8 שהם לא חווים את הקושי, והשאר שכן חווים. ואני אוכל לספר לכם מבפנים מהם הקושי ולמה זה קורה, ויש לי משהו מעניין להגיד לכם. בשנת 1921 יצא ספר ראשון בתוך סדרה של ספרים שנקרא אגני יוגה. הספר הזה הוכתב על ידי אישה בשם ילנה רוריק, שלא היא כתבה את הספר, זה ספר שבא בתקשור. 1921. ובתחילת הספר שיצא ב-1921, המורים הגבוהים שדרכם, שהם בעצם דרך ילנה הביאו את הספר, אומרים, בעוד 80 שנים התחילו לבוא לעולם ילדים עם יכולות שונים, שונות לחלוטין ממה שרגיל לנו כרגע. הם יחוו המון קושי עם מערכת לימודים כמו שהיא נראית עכשיו, ולמערכת יהיה קשה איתם, ומערכת תנסה להשמיד אותם בעזרת תרופות כימיות. וזאת הטעות גדולה, כי ילדים האלו הם התקווה של העולם, בתפקיד שלכם עכשיו, 1921, להכין את השינוי במערכת לימודים שיאפשר לקלוט את הילדים האלו. 1921, שעוד אף אחד לא שמע על ריטלין 80 שנה. עוד 80 שנים, אוקיי? וזה בערך מה שקרה. זה שנות 90, 2000, שפתאום בגל של ילדים כאלה. ועכשיו זה הולך ומתעצם. עכשיו, מי אלו הילדים? מה מיוחד בהם? למה כל כך קשה להם עם המערכת? ולמה למערכת כל כך קשה איתם? אני יכולה לספר לכם. אני אחת מילדים האלה, של פעם. בזמן שלי, אני הייתי... ילדים כאלו, כמוני, היו אחד, נגיד, ל-1,000. בזמן של ההורים שלי, ילדים כאלו היו אחד ל-10,000. עכשיו, בתוך 10 ילדים, אולי 4 לא כאלה. עכשיו, מה זה כאלה? מה מיוחד בהם? כמה דברים. קודם כל, מה שאני, וזה אף אחד לא לבד אותי, אני מגיל הכי קטן, חוויתי כלפי מבוגרים שהיו סביבי. אני לא הבנתי, ואף אחד לא הצליח להסביר לי, למה אני צריכה לכבד שטויות שאומר לי מובר? אומר שטויות. אם אומר שטויות, למה אני צריכה לשבת ולהקשיב? עכשיו, מה זה היו שטויות? אני אגיד לכם דוגמה.
אבא שלי הסביר לי כשאני הייתי בת ארבע מה זה מערכת חשבון שלילי. שתיים מינוס שלוש זה מינוס אחד. הייתי בת ארבע, הוא הסביר לי את זה על דוגמה של מרלו. טוב, הבנתי. בכיתה א', מה שהייתי דיסלקטית ודיסגרפית, אז אני התקתי מהלוח, שתמיד הייתה קטסטרופה, התקתי מהלוח תרגיל, אתם מכירים את התרגילים האלו, 2 מינוס 1, 3 מינוס 2 וכו', את זה הפוך. אני כתבתי 4 מינוס 5, ואני כתבתי מינוס 1. והמורה באה, הסתכלה ואמרה שזה טעות. אמרתי, למה זה טעות? חשבון. כיתה א', אוקיי? זה ממש הימים הראשונים. אז היא אמרה לי, זה טעות, כי אין דבר כזה מינוס אחר. ואני אמרתי לה, את לא מכירה מערכת של מספרים שליליים? אני אסביר לך. אז מרגע הזה, היו לי בעיות עם עצמי, לא עם המורה הזאת, אישי ספציפי, אחר כך נשרה לנו אהבה מדהימה. אז היו לי בעיות איתה, כי בעיניי פחות משכילה ממני, יודעת פחות דברים. וכשאני בגיל 6, אני מאוד אהבתי, הייתי בקנה, מאוד אהבתי לצפות בכל הסדרות של מדע. אז בגיל 6 אני ידעתי שהגלקסיה שלנו היא ספירלה, ואיפה נמצא השמש ומערכת השמש, ומה זה מערכת כוכבים, ושיש כוכבים שהם יותר גדולים מהשמש, המון דברים יותר. כי למה? כי יכולת למידה שלי דרך עיניים ודרך אוזניים הייתה מאוד מאוד גבוהה. הילדים עכשיו, ילדים של עידן המחשב, עידן הטלוויזיה, עידן המידע שרץ כל הזמן במהירות עצומה, הרבה יותר גבוהה מיכולת של העיניים שלנו לזוז בקריאה, זה ילדים שהם קולטים את העולם לא בפרקים, אלא בשלמותו. זה כמו שאם אתם תעשו ככה, תעשו רק ככה. אוקיי? ככה, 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 ותסתכלו קדימה מולכם. אתם רואות מה קורה בשמאל או בימין? לא. לא. אז זאת המערכת הלימודים. ככה היא מלמדת אותנו בכל שיעור בשיעור. חס וחלילה. חס וחלילה. אוי ואבוי. התיאוריות. זה מתמטיקה. לא. וזה פיזיקה. וזה כימיה. וזו... כמו רק זה שישאיר את המפתחות ויעזב את מערכת החינוך. פשוט מאוד, לא רק לא בבית ספרנו. מה? מלמדים לציבור. שאת מלמדת דיסציפלינה. שאת מלמדת דיסציפלינה, את לא עוברת דיסציפלינות אחרות? מה אתם מתרעמות? ככה אנחנו למדות, בדיוק. לא, ככה אנחנו נראות וזה עצוב מאוד. כי ככה חושבים עלינו וזו שגיאה איומה. אם את גם למדת ככה זה נראה. זה נורא, ואני אגיד לך גם למה. כי כשאת מלמדת תחום, לדוגמה, כשאת מלמדת תחום, אני רוצה למדת. לא, אז לא. בבקשה. אני עכשיו מבינה מה מציגה של ילד שלא מתאים למערכת כמו שהיא נראית עכשיו, של ילד שזקוק לריטלין או לצעקות של מורה כל הזמן או לאלף ואחת פסיכולוגים, או שאם הוא לא מקבל לא את זה ולא את זה ולא את זה, מורה צריכה פסיכולוג וכדורי הרפאה. אז אין לך עכשיו מה להוכיח ומה להתווכח משלוש סיבות. א', את לא יודעת מה אני רוצה להגיד, את יודעת במה מאשימים אותך, לא יודעת, כלי תקשורת, הורים, את מאשימה את עצמך, ואת שופכת עליי, על מה שאני עוד לא אמרתי, את הדעה שלך. אז כדאי לך להקשיב למה התכוונתי כשעשיתי ככה, אוקיי? זה דבר ראשון. דבר שני, כמו שקבענו, אנחנו מכבדות אחת את השנייה, כמו שאת לא רוצה בלגן בכיתה שלך, אז גם לא כדאי ליצור בלגן פה.
ודבר שלישי, יש אינטראקציות. ודבר שלישי, יש אמירות שנאמרות, ודבר שלישי, יש גם זכות להקשבה. ודבר שלישי, אני אתן לכולם זמן להתבטא. כדאי למה את נותנת? נכון. עניין של בעיה. סליחה? כי היא עשתה יפה שלא כמובן. רינה, רינה. ואת נותנת עכשיו לדבר, בבקשה, ארצת לי. אני רציתי לומר, גם אני שככה אמרתי, וואו, זה הכללה. בכל זאת, אם אני מסתכלת על השטח, הילדים האלה כן מוצאים את עצמם, לדוגמה בבית ספר הדמוקרטי, כן הם מוצאים את עצמם בבית ספר הפתוח. אני מדברת על חלקם, בגלל שכל ההתנהלות שם היא שונה לחלוטין מההתנהלות של הבית ספר. רגע. סליחה, אני קוטע אותך רגע. ואז הם משחקים בחול. רגע, אני קוטע אותך רגע, ואני קוטע אותך רגע, כי אני כרגע לא התכוונתי לדבר על בית הספר שלכם. ולא התכוונתי לדבר על מערכת חינוך בארץ ישראל, אני התכוונתי לדבר על שיטת הגשת מידע מקובלת בעולם שלנו. שיטת הגשת מידע היא באמת כזאת. זה פיזיקה, זה ספרות, זה כימיה, זה היסטוריה, זה לגיל הזה, וזה לגיל הזה, ואין כל כך אינטראקציה בין כל הדברים האלו, כי כל המערכת לימודים מתקופה יוונית, ששם היו בתי ספר הראשונים שמהם כל המערכת חינוך במשך מאות שנים לקחה דוגמה, ככה המערכת הזאת בנויה. גם אפרופו בבית הספר הדמוקרטי, ששם ילד סך הכל יכול לבחור מה הוא רוצה ללמוד, מה הוא לא רוצה ללמוד, אבל עדיין הוא לא רואה את התהליך האינטגרטיבי בין הדברים. עכשיו, ילדים כמוני, שקשה להם למערכת ולמערכת קשה איתם, הם קולטים מידע בצורה אחרת לחלוטין. ואנחנו מורידים את הידיים ומדמיינים שיש לי עיניי לא רק פה, אלא גם פה, ואני בו זמני יכולה לראות את כל ההיקף שסביבי ובו זמני לקבל מידע מכל ההיקף הזה. ואת יכולה? רגע. אז ככה הילדים האלו קולטים את העולם. הם קולטים המון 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 דברים שכל הזמן מתערבבים אחד בתוך השני. הם לא קולטים את החלקים, הם קולטים שלם. והשלם הזה נראה בשבילהם ככה בכל הזמן מתפתח בו זמני בכל הכיוונים. ואני אתן לכם דוגמה מאוד פשוטה, ואז אתם תשאלו שאלות. למשל, כשאני למדתי ביולוגיה ואמרו לי מה זה רוסיה לומדים לעומק, אז אמרו לי שאלו הפרזיטים התולעים שיכולים להתיישב בכבד של בן אדם. אם בן אדם לא שוטף ידיים טוב, אז נכנסים לו פרזיטים. ואני שאלתי את מורה מיד, שאלתי את מורה, לכולנו יש? מורה אמרה, לא. שאלתי אותה למה? כולנו לפחות פעם אחת בחיים לא שטפנו ידיים. ואם אני עכשיו עושה ככה, ולפני כן נגעתי בשולחן, יהיו לי פרזיטים? מורה אמרה, לא בהכרח. שאלתי אותה, במה זה תלוי? אמרה, מורה אמרה, לא לומדים כרגע על כך בשיעור, תני לי לסיים את הנושא. ואני הלכתי הביתה עם שני מחשבות. א', שמורה לא יודעת על מה היא מדברת, וב', מהי הסיבה למה למישהו יש פרזיטים ולמה לא.
והתחלתי לחפש מידע, ודרך חיפוש המידע הזה הגעתי להמון המון דברים אחרים שקשורים בכלל לפילוסופיה והיסטוריה וכו'. ככה ילדים עכשיו בעידן של מחשב קולטים, הם מתעסים במחשב, הם רואים משהו אחד, לוחצים קליקים, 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 והמשהו אחד הזה לוקח אותם מאוד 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 רחוק. לכן כל כך קשה להם לשבת בכיתה ולהקשיב תוך זמן ארוך למידע מכוון. הם צריכים את הקפיצות האלו כל הזמן, כי מקפיצות הם אחר כך יבנו את ההבנה שלמה. זה לא בעיית קשב וריכוז, ממש לא. האי יכולת הזאת במשך זמן רב להתרכז על נושא אחד, זה לא פגם, זה הכלי שמאפשר לבן אדם עכשיו בזמננו, בוא נדבר במקומית, זה הכלי שמאפשר לבן אדם עכשיו בזמננו עם כמות מידע מטורפת שרצה כל כך מהר, לא להשתגע ולקלוט את כל המידע הזה. הילדים של עכשיו פשוט קולטים תדרים מאוד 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 גבוהים של כמות מידע מטורף שנמצא בכל מקום סביבנו. על מה אני מדברת? בוא נפיל פה בכיתה רגע רדיו. מה יקרה? יעבוד? עכשיו, בכיתה להפיל רדיו, זה יעבוד? כן? יעבוד, נכון? אם אתם תסובבו את הטונר, הגלגל הזה, זה יעבוד בהרבה תחנות, ורוצים לדבר בהרבה שפות, נכון? אין פה קריין שמדבר אנגלית ואין פה קריין שמדבר צרפתית. מה קולט רדיו? מה רדיו קולט? גלים. אנחנו חיים בתוך ים של גלים של מה? מה זה גלים האלה? מה זה גלים האלה? מורות, מה זה גלים האלו? גלי קול לא. מידע. גלי מידע, נכון, אבל מה זה גלים האלה? גלים, אה? מה? גשר. מה? גשר. איזה גשר? בנים. כנראה פשוט אין פה מורה לפיזיקה, אז מורה לפיזיקה היה אומר, זה גלים אלקטרומגנטיים. מחשבים, רדיו, סלולריים, הם כל הזמן מקרינים גלים, אנחנו חיים בתוך ים הזה של הגלים. מה משותף בין הגלים האלו ובין גוף האדם? מה משותף? גוף שלנו עובד על חשמל. סביב גוף שלנו יש שדה אלקטרומגנטי. סביב ראש, סביב מוח שלנו, סביב הלב שלנו יש שדה אלקטרומגנטי.
הגוף שלנו עובד בדיוק כמו מכשיר רדיו. הוא קולט מידע ומתאים את עצמו למידע שהוא קולט סביבו. פעם, כשכל המידע זה היה רק שדה מגנטי של כדור הארץ, בהשפעה של השדות מגנטי של כוכבים, הגוף של האדם היה מכוון, המוח, הלב, היו מכוונים לפעילות של שדה מגנטי של כדור הארץ. לכן אנשים היו הרבה יותר מאוזנים ורגועים. מתחילת העידן של טלוויזיה ורדיו, ועכשיו פלאפונים בלוויינים שמשדרים שידור מטורף, גוף של האדם ומוח שלו נעשה רגיש לכל הים הזה של גלי מידע. הפעימות של המוח השתנו, הפעימות של שדה מגנטי של הגוף של האדם השתנו, ואלו ההפרעות של קשב וריכוז של הילדים שנולדים עכשיו. אנחנו שנולדנו לפני פלאפונים, אנחנו פשוט חווים סטרס, ילדים לא חווים סטרס, הם פשוט פעילים, חושבים וקולטים הרבה יותר מהר ובצורה כללונית. אבל אם זאת ההבחנה, לא צריך לתת להם תרופות, צריך למצוא. היא אמרה, את לא היית פה. נכון, נכון. אז לא היית, זה רגע, זה סייטה, מה היא? בשנת 1921 כבר ידעו את זה. מה שאני באתי ללמד אתכם, ומה שאני אלמד אתכם בפגישות הבאות שלנו, מהי השיטה הכי יעילה שעכשיו אתם תוכלו לעזור לעצמכם להיות באינטראקציה עם הילדים שנולדו וחיים בקצב אחר, ואין להם ברירה, הם תוצאה של העידן שלנו, הם לא השתנו ולא צריך לשנות אותה, צריך למצוא כלי נכון. אז במפגש שלנו הבא אני אתן לכם את הכלי הזה. משפיעה לנו, זה גורם לסטרס, לנו זה גורם לסטרס מתמיד, ובגלל זה הסטרס שלה, לנו זה גורם לסטרס מתמיד, לתחושה שזמן רץ הרבה יותר מהר ממה שהוא היה רץ לפני 10 שנים, לתחושה שאת לא מסוגלת יותר משנייה להקשיב למישהו, את כבר מתפוצצת וצריכה לעשות מאמץ גדול ולהרגיע את עצמך, ועוד להמון המון שיבושים. לילדים שנולדים עכשיו אין את הבעיות האלה, יש להם בעיה אחרת, אנחנו עם הקצב שלנו לא מתאימים ליכולת פליטה שלהם. אנחנו צריכים לשלוט בכלי שיאפשר את הגישור בין המערכת, בינינו וביניהם. אז אני זאת שאני חושבת על עצמי כאחת מאוד מוצלחת. אני מאוד הצלחתי בחיים שלי, למרות... בחשבון, גם אנחנו מקבלים את כל המידע הזה. בדיוק מאוד הצלחתי בחיים, למרות לבעיות קשב וריכוז, למרות לדיסלקסיה ודיסגרפיה. עכשיו גם קראתי באיזשהו מאמר באינטרנט שיש גם סינדרום איירין, מי שלא שמע עליו, אז אתם תשמעו, זה מדהים. וזה גם, מי שמכיר בבעיה הזאת, ידע מאוד להקל על הילדים ועל עצמם, אז גיליתי שגם זה יש לי. אז למרות לכל הדברים האלו, אני מאוד הצלחתי בחיים, כי משם צמחתי, ועכשיו אני יכולה להיות הגשר בין העולם של ילדים שהם כמוני, וביניכם שאתם צריכים להתעסק עם הילדים כמוני. אז אני מאוד מודה לכם על ההקשבה. ואם יש כרגע לא דיברנו, אין זמן, אתם יכולות להישאר ולשאול? לא, צריך להיות במליאה. בפעם הבאה. זה במליאה ובפעם הבאה.